שלום לכם, צהריים טובים, עליתי לירושלים, תפסו אותי, אמרו לי בוא תיכנס, תעשה 20 לייב. אז אני עושה 20 לייב, זה אומר שאם יש לכם שאלות לשאול אותי בכל נושא שאתם רוצים, דרך הפייסבוק, ואם אני צריך להשתלט פה על כל המתקנים שיש, אתם תאלצו טיפה לסלוח לי, אז אני אשמח לענות לכם. אני אתחיל עם זה, נתחיל עם גדעון סער. לפני שאני אראה את השאלות שלכם, אני רוצה להגיד כמה מילים עליו. א', אני מאוד תמה על אדם שלפי הסקר האחרון מקבל חד ספרתי בסקרים, והאדם הזה מבקש לעשות אימות עם ראש הממשלה. עכשיו, התמיה שלי היא עוד יותר גדולה אפילו מהעניין המספרי, היא נוגעת בסופו של דבר לעניין של להיות בן אדם. כלומר, גדעון סער, האדם היחידי שהוא מחרים, המפלגה היחידה שהוא מחרים, זה את הליכוד ואת בנימין נתניהו. ואני שואל אתכם, ואני שואל את גדעון סער, אתה מחרים אותו. אתה לא מחרים את הערבים, אתה לא מחרים את מרץ, אתה לא מחרים את העבודה, אף אחד לא. רק את בנימין נתניהו. ובמקביל לזה שאתה מחרים את בנימין נתניהו, אתה מבקש לעשות איתו אימות. איזה בן אדם אתה? אני פשוט כאילו לא מבין את הנקודה הזאת. יש לי עוד תמיה. אם כבר, אני לא יודע אם התחילו שאלות פה, אני אנסה להסתכל עם משקפיים. אין עליך, כן, אלוף שלנו. חבר'ה, מה הקטע שלי עם המזלות, שואלים? תכף אני אגיע למזלות, אבל לפני זה אני רוצה לדבר על נפתלי בנט גם. נפתלי בנט אמר שהוא הולך לכיוון המרכז, כלומר, המרכז הישראלי, והוא לא רוצה להיות מפלגה סקטוריאלית, ציונית דתית. בסופו של דבר, אחרי הירידה שלו מ-20 ומשהו מנדטים, אחרי שגדעון סער נכנס לפוליטיקה, וכשעכשיו הוא נמצא על הגבול של החד ספרתי, הוא שוב חוזר לציונות הדתית. והפער בין זה שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, לבין זה שהוא בסוף חוזר ללקט את אותם קולות שהוא הפנה להם עורף, לי קצת לא מובן. אם תרצו לשאול שאלות על זה ולהרחיב, אני אשמח. אבל אני אתחיל עם השאלה הראשונה שאלו אותי, וזה מה הקטע שלי עם המזלות. אני לא יודע. אני זוכר שלמדתי גמרא שהיה ויכוח על זה, וגם למדתי קצת לימודים קלאסיים, וחוכמת יוון, ואומרים שאני נדמה לחוכמת, חוכמה בגויים תאמין, ואני לא יודע, מגיל קטן זה ממש מרתק אותי ההשפעה על תאריך הלידה שלך, לגבי דברים שיכולים להשפיע על המציאות שלך. תראו, אצל היהודים, כשמישהו נולד, הדבר הראשון שאומרים לו, זה לא שיהיה חכם, ואפילו לא שיהיה בריא, ואפילו לא נחת, ואפילו לא עושר. מה אומרים? מזל טוב, שיהיה במזל. כלומר, העניין של המזל, הוא בעיניי קטע שקיים. לפחות אני מאמין בזה. ולכן כמעט כל בן אדם שאני פוגש, כל בן אדם כמעט, אני שואל אותו איזה מזל הוא, וכך אני זוכר. וכך אני מפתח גם לעצמי תיאוריות, אבל את זה באמת לא כדאי שאני אשתף איתכם, כי אז יפטרו אותי מערוץ 20. מתי אוכלים עוגת שמרים ביחד ארץ צדוק? לדעתי אתה כבר אכלת איתי. שואלים אותי פה מישהו שאלה מצוינת בעיניי, מה ההבדל בין אדם מאמין לאדם דתי? זו שאלה בעיניי מרתקת. היא קשורה לספר ויקרא, הספר שאנחנו עומדים לקרוא, עוד מעט אנחנו מסיים את ויקל פיקודי, ואז אנחנו מתחילים את ספר ויקרא. ספר ויקרא, נקודה מאוד מעניינת, מתחלק לשני חלקים. בחלק הראשון, עד פרק י' ז' או י' ח', אנחנו באים לקודש, ואנחנו צריכים לעשות מצוות. וקלה כבחמורה, ומודדים אותנו. זה בעיניי אדם דתי. יש את העניין של אדם מאמין, זה האדם שיותר מחכה לקדוש ברוך הוא שיוצא, המלך בשדה, שבא אל האנשים. ודווקא בחלק הזה, אגב, בחלק השני, יותר מדובר על קדושים טיולי וכו' וכו', זה מפרק י"ז י"ח והלאה. ובעיניי זה אחד ההבדלים בין אדם דתי לאדם מאמין. אם תרצו ואל תרגו אותי, בין המשכילים יותר, שזה יותר בולט מאלה, זה לא משכילים, זה השכלה, יותר מאלה שזה מאפיין את יהדות אירופה, לעומת יהדות המזרח, שיותר לפעמים לצד הרציונליות, שכמובן קיים בה, היא גם מבינה את הקטע המיסטי. אני לא אכנס אתכם עכשיו לעניין של ציווי, חיקוי ודבקות, כי זה מתחיל להיות שיעור יותר מדי גדול בדת, אבל אתם יכולים להבין שהלב שלי, בתור אחד שהוא חצי חצי, גם מזרחי וגם אשכנזי, בעניין זה הרבה יותר עם המזרחים. אני אחפש עוד שאלות. כיף לצפות, להזין לך, תודה רבה. ביבי, הרבה מנדטים בעזרת השם, אמן. דבר שלי למור הרי, בסדר גמור. טוב, בינתיים אני לא רואה שש שאלות. רגע, בואו נראה.
או, ריקלי, מה יקרה למפת המנדטים, שוב בנט לא יעבור את אחוז החסימה. תלוי מאיזה צד אתם מסתכלים על זה. קודם כל, אני לא מאחל לבנט כזה דבר, אבל בהפוך על הפוך, זה עשוי לעזור דווקא לגוש שמזדהה עם נתניהו, כי צריך להבין, מי שרוצה שבאמת תקום ממשלת ימין, נתניהו, חרדים, ציונות דתית, מצביע או לליכוד או לציונות דתית, כלומר סמוטריץ', או לאגודת ישראל או לש"ס. ברגע שאתם מתחילים להצביע לבנט או לגדעון סער, אתם נכנסים למרחב הסיכון. אתם הולכים למקומות שאתם לא יודעים מה יקרה. צריך להגיד בעניין הזה, לפיד מנהל קמפיין שכולו עונה, הוא עובד גם עליכם, על אלה שחושבים להצביע לבנט או סער, כי הוא ניסה לעזור להם, ולהגיד שגם אם יהיה המפלגה הכי גדולה, הוא לא ידרוש להיות ראש ממשלה, והוא עשוי לוותר על זה. חבר'ה, אם אתם מאמינים לזה, תהיו בריאים. כל הצבעה לגדעון סער או לבנט, עלולה להיות הצבעה בעקיפין ליאיר לפיד, שיודע שבסקרים הוא לא נתפס כאחד שראוי להיות ראש ממשלה, ולכן הוא מנמיך את הקול שלו, לכן הוא מתחפש לביידן, ושותה כמה שיותר. ואני קורא לאנשים האלה, לשני מנדטים מהליכוד, שעושים את הטעות ואומרים לגדעון סער, או לאותם אנשים שעברו לבנט, אל תעשו את הטעות הזאת. אל תלכו עם מישהו שלא מתחייב להקים ממשלה לאומית ימנית אמיתית, בראשות בנימין נתניהו. אני מחפש פה עוד שאלות פשוט, תסלחו לי. טוב, אני לא מוצא. ריקלון, יש משהו מיוחד בשעה הזאת? אני אענה לך. לא, מה מיוחד בשעה הזאת? שואלים אותי אם יש לי גנים של תימני, מה הסיכוי לזה? התשובה היא לא, אין לי, אבל יש לי דוד שנעלם, שהוא סוג של חטוף, שהוא נעלם מהמשפחה הטוניסאית שלי, שהוא פשוט נעלם ולא יודעים עד היום איפה הוא. כל הכבוד לערוץ 20, תעלוף, תודה רבה, אוהב ישראל, חזק, יביא לך דוד, שמעון תבורך מפי עליון, תמר אלבס, תודה רבה לך. שמעון, האם אתה מצביע לציונות הדתית, הצבעה אסטרטגית? האמת שאני בהחלט שוקל את זה. אני חושב שאסור לתת מצב שסמוטריץ' ובן גביר לא יעברו את אחוז החסימה, ואסור להיות זכוח בעניין הזה. לכן חברים צריכים לעשות את הכל. אני פונה גם לחלק מהם לשקול לעשות את זה. סמוטריץ' התחייב לנתניהו, וסמוטריץ' הוא אדם הגון ונאמן. אני לא הייתי שולל את זה בכלל. עמנואל בן לולו כותב לי, כולם הפעם הולכים לבחור מחל. חברים, אני שוב אומר, אל תשללו גם הצבעה אסטרטגית לסמוטריץ' ולציונות הדתית. מאיה שקט כותבת, בואו נשים את זה, שתראו את זה, נראה אם אני אצליח. לפיד משחק את ביידן, הוא מתכנן יחד עם שרה וליברמן ובנט לגנוב את הבחירות. 600 מעטפות כפולות, תרגיל מסוכן. ערוץ 20 צריך לתת בראש לערב הבחירות. מאיה שקט, זה מה שאנחנו מנסים לעשות, תודה רבה לך. סמוטריץ' ובן גביר חייבים להיבחר, נכון. אליזה אבו חצרה, היי ריקלין, יש מצב שבנט תחבור ללפיד. לדעתי לפיד בוחד להיות ראש ממשלה. הוא יודע שזה גדול עליו, אני מצטער, אני לא מסכים איתך. זה כל מה שהוא רוצה, לא משנה איזה סיסמה הוא אומר. אין לי מושג במה הוא מאמין, אני לא יודע מה הוא רוצה לקדם. הוא רוצה שיהיה לו את התואר ראש ממשלה, אולי זה סוג של מאבק סמוי עם אבא שלו, זיכרונו לברכה, שאבא שלו הגיע להיות שר משפטים והוא יעבור אותו. לא יודע. אריק תמם כותב לי טוניסאי. מודה באשמה. אז עוזיאל עזריה שואל אותי, אני אשים לכם את זה שתראו, מה דעתך על חברי כנסת שעוזבים נוטשים, עורקים בוגדים, איך שתנסח את המפלגה שבה גדלו לתודעה הציבורית? מה דעתך? טוב, אני לא יודע להכליל, כי לפעמים יש סיטואציות שאני יכול להבין את זה. באופן עקרוני, אנשים ש... יכולים להיות בכל המפלגות, אנשים כמו יועז הנדל וצביק האוזר, כאן אני אגיד לכם, אני פחות מתחבר אליהם. אבל מי שנמצא בגוש ימין, אני יכול להבין מישהו שהוא ליכודניק ומצביע עכשיו לסמוטריץ' או ההפך, כדי לחזק את אותו, נקרא לזה רעיון, ואת אותו ראש ממשלה, את בנימין נתניהו. שאול קף שואל אותי שאלה בעיניי מאוד חשובה, אני רוצה לשים אותה, כי אני רוצה לצאת איתה להתערבות עליכם. הוא שואל, האם יש סיכוי שבנט... לא ילך, זה נעלם לי משום מה, האם יש סיכוי שבנט לא ילך עם נתניהו, פחות או יותר? והתשובה שלי, אני מוכן להתערב עם מי שרוצה, שבנט יעשה את כל מה שהוא יכול, לא ללכת עם נתניהו.
כל מה שהוא יכול, מי שחושב שבנט מצפה לזה תפקיד מנתניהו, ממש טועה. קול לבנט הוא ב-99% קול לאופוזיציה לנתניהו. תקחו את זה בחשבון. לפחות שאני יודע את האמת. מדוע אומרים שאתה לא עיתונאי אלא ארכיאולוג, ואם זה נכון איך הגעת לעיתונות? קודם כל אני ארכיאולוג, למדתי שני תארים, וגם עסקתי בחפירות. עכשיו פשוט עברתי את החפירות מהשטח לחפירות פה באולפנים. איך הגעתי לזה? פשוט הקמתי הרבה מאחזים, יצא לי להקים מאחזים בדוב שומרון, והתחילו לראיין אותי ולהזמין אותי לאולפנים, וזה התחיל עם תוכנית שעה בשבוע עם אראל סגל בגלי ישראל, ואז הציעו לי לבוא לפטריוטים, ומהפטריוטים הציעו לי להיות בצורה קבועה, וככה זה התפתח. אבל תדעו, האמת שמעולם לא היה לי חלום להיות בתקשורת, ואני מקווה מאוד שגם יהיה לי את הכוח ללכת. אני לא רוצה למות בתקשורת, אני חושב שזה מתאים לתקופה מסוימת, אבל זה מתאים לתקופה מסוימת, אני לא רוצה להיות כל חיי בתקשורת. למה אתה לא מגלה מה אתה יודע על שי ניצן? ראה מה קורה לעיתונאי ימין שממש מפחד למה בשמאל יש יותר אומץ. זו שאלה טובה, אני רוצה שתראו אותה. והסיפור הוא, אני שכחתי מי כתב את זה, אני כבר לא רואה. הסיפור הוא פשוט אותו שר בממשלה, שר בכיר בממשלה, שאני מנע עם קואליציית נתניהו, והוא עמד ודנים בעניינו אם לעמוד אותו לדין, פשוט ביקש לא לדבר על זה, ולכן אני לא מדבר על זה, לא בגלל שאני פוחד, אני לא מפחד. שאלו אותי איזה חפירה ארכיאולוגית הייתה לי מעניינת, חפרתי בהרבה מקומות מרתקים, חפרתי בבית אריה, באזור של נחל שילה, ליד שרדה המקראית, יחיר בית בינד בר, ליד בדואל, מצפון לשילה, חפרתי בתל יריחו, חפרתי בהרבה מקומות ביהודה ושומרון, בהר גריזים, זו הייתה תקופה מרתקת, שאני חייב להגיד, מדבר יהודה כמובן, ועדי מקוך, לפעמים אני מתגעגע לתקופה הזאת. מישהו כותב, אסטרטגיה להצביע עוצמה יהודית, מירי אקריש, אבל הלב עם נתניהו, נכון? מישהו כותב, תיקחו בחשבון שבנט הוא ברוטוס המודרני, טוב, ברוטוס לדעתי זה קצת מוגזם. אוהד רשף שואל על המעטפות הכפולות שהן מפחידות. הוא צודק שהקטע שהן כפולות יוצא מצב גם לעניין הסקרים, וגם שאנחנו נהיה יותר נבוכים ביום הבחירות, שאגב, אני מזמין אתכם כמובן לראות את המשדר המרכזי שערוץ 20 עושים. עובד עדני שואל אותי, היי שימון, בוא נשלח להם את זה. אז אני לא אראה את זה, אני אזכור. בגדול, הוא שואל אותי, גדעון סער אומר שהוא ימין, אבל הוא רוצה להקים מפלגה עם אנשי שמאל. חברים, תעזבו את הוויכוח מי ימני ומי לא. השאלה המרכזית היא, איזה ממשלה תהיה פה? מי שאומר שהוא ימני, וכל מי שתומך בו זה הברנג'ה, אנשי תקשורת מהשמאל, והוא רוצה להקים ממשלה של שמאל, גדעון סער, הוא לא ימין. הוא הולך עם השמאל. צריך להעביר את זה לכולם, שאנשים לא יתבלבלו. אם בנט ילך עם השמאל, ילך לביבי ה-61, שואל אותי יהודה קץ, האמת היא שאני לא יודע, אני מקווה שהציבור הימני יצא החוצה, כי השטח הימני, במיוחד הליכודי, די רדום עכשיו, והליכוד יכול להביא מספר מפתיע, לפחות בתמיכה שלו. בסקרים התמיכה בליכוד יותר גבוהה, מהסקרים שתורים בטלוויזיה. אגב, זה חלק מהסיבה שהתקשורת בהיסטריה. מה שהם עושים מצד אחד, ממשיכים להפיץ פייק ניוז, ממשיכים לכם בחרדים, שזה עקב אכילס של הציבור הימני, ועושים הכל כדי שאתם לא תצאו להצביע. לצערי הרב, פחות אנשים מהימין. מה הבעיה? ברייק? בסדר. לצערי הרב, פחות אנשים מהימין מתחסנים, וזה גורם גם להשפעה על הבחירות, כי אותם אנשים שלא התחסנו, גם פוחדים יותר להידבק, ולכן לפי הסקרים שאני מכיר, הם פחות ילכו להצביע, אבל זו בעיה, וכשהוא מן לצאת לפרסומות, אז אני אצא לפרסומות, תהיו איתנו, תשאירו עוד שאלות, ואני אקריא אותה ואשתדל לענות לכם. פרסומות. טוב, חזרתם אליי לפייסבוק לייב, ערוץ, לייב בערוץ 20, זו פעם ראשונה שאני עושה את זה, אני מקווה שתסלחו לי אם אני קצת מגמגם. בפרסומות הגיע להם משהו שמאוד הרגיז אותי.
שמעתי שנפתלי בנט קינה את בצלאל סמוטריץ' משק דת. אני רוצה להתייחס לזה לפני שאני מתייחס, ממשיך להתייחס לשאלות שלכם. תראו, נפתלי בנט עמד בראש הציונות הדתית ואמר שהוא רוצה לצאת לכיוון המרכז הישראלי, ופחות מעניין אותו הציונות הדתית. הוא עמד בראש מפלגה שהייתה בראש הציונות הדתית. איך הוא יכול לדבר ככה על סמוטריץ', שגם אם הוא לא מייצג את כל הציונות הדתית, הוא בוודאי מייצג ערכים בולטים בציונות הדתית. פתאום מי שדואג לערכים של הציונות הדתית, של ישיבות, של התיישבות, הוא משק דת? מה קרה לנפתלי בנט? מה קרה לך, נפתלי? לאן אתה הולך? מה זה? זה מי שמתחיל, שעוזב את הגוש, לצערי הרב, כנראה גם אחרי זה עוזב אולי את העקרונות שלו, אולי את הערכים שלו. בעיניי זו אמירה מכוערת מאוד, ואני חושב שנפתלי בנט ראוי שיתנצל ויחזר בו מהאמירה הזאת. ואנחנו נמשיך עכשיו עם השאלות שלכם. אתם יכולים לשאול גם על זה, בואו נראה. תרים את המשקפיים. הרמתי. ביבי ושרה וההסכם, מה עם זה? אני רוצה להגיד לכם משהו על זה. שאלו אותי אנשים מודאגים היום גם בוואטסאפ. חבר'ה, כל בחירות, אנשים בלבלים את המוח על כל מיני הסכמים וכל מיני שטויות על שרה נתניהו ובנימין נתניהו. תפסיקו להאמין לפייק ניוז הזה. אין שום הסכמים, שרה לא מתערבת במה שנתניהו ממנה. תאמינו לי, אני לא רוצה לספר להם, אני טיפה מכיר את ראש הממשלה. יצא לי לשבת איתו לא מעט שעות. בנימין נתניהו מקבל את ההחלטות שלו בעצמו. מי שלא מבין את זה, פשוט מזלזל בו ומזלזל באינטליגנציה שלנו ושלכם. אי שימון, יש מאות הקשיונויות שבנט וליברמן וסתר ולפיד. בואו, אני אשים את זה שתראו את זה. רגע. השאלה היא, שאלה מצוינת, לגבי שמועות של לפיד ובנט, ואגב גם ליברמן וסער, סגרו ביניהם דיל. חברים, למיטב הבנתי וידיעתי, הדיל הזה קיים, והחבורה הזאת תעשה כל מה שהיא יכולה, כולל נפתלי בנט, שלא תקום ממשלת ימין בראשות נתניהו. העבודה בסוד העניין, מרץ בסוד העניין, הם כבר הביעו תמיכה פומבית בדבר הזה, ולכן חברים, תחשבו טוב טוב למי אתם מצביעים, ותהיו מודעים לנושא הזה. להרים את המשקפיים ככה, הבנתי. אוקיי. אלדד יניב, כך נוני מוזס שולט במדינה. אין ערך השיטה פרק 10, במילים אחרות, כך שולט מוזס בסער, בנט, שקד, לפיד, ליברמן. ממליץ לכם לעשות בגוגל, השיטה אלדד יניב פרק 10, אתם תהיו בהלם. בואו נראה אם יש בינתיים עוד שאלות. ריקלין, מה הימין עושה כדי להבטיח שלא יגנבו קולות? כי לדעתי הסקרים הכנה להינדוס התודעה, זה רענן נאוס שואל. והתשובה שלי, דוקטור שלמה קרעי המצוין מהליכוד, שיפר בהרבה את הפיקוח ליום הבחירות, אבל אתה צודק ואתם צודקים, שמספר המעטפות הכפולות מוכפל בבחירות האלה, והאמת, מקור מאוד גדול לדאגה. האם לשר יש אפשרות לעשות את את הלינץ'? גדעון סער אומר ששוקל לתמוך בחוק שיאפשר, שיאסור על נתניהו לקיים כראש ממשלה תחת כתב אישום. כן, יש באפשרותו לעשות את זה, וחברים יקרים, אני אתפלא מאוד, אם זה לא מה שהוא יעשה, שוב, כחלק מאותו דיל, בין בנט, סער וליברמן, כאשר לפיד מפקח מלמעלה על הכל, ולכן ההודעה המתממת שלו, שהוא לא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא יכול להיות שהוא לא יהיה, כי הוא יותר מעדיף להחליף את נתניהו, ולא להיות ראש ממשלה. אגב, תשימו לב, זה יצא יום אחרי מאמר של רביב דרוקר בארץ, שמאתגר אותו בנושא. כלומר, דרוקר ולפיד עובדים בשיתוף פעולה. עכשיו תראו קטע. דרוקר ולפיד עבדו בשיתוף פעולה גם בעניין הצוללות. עכשיו עולה השאלה, למה יאיר לפיד לא מדבר יותר על צוללות? ולמה גנץ לא מדבר יותר על צוללות? ולא בוגי, שנעלם, לא מדבר על צוללות? ובכלל, אתם יודעים למה הם לא מדברים? כי הם ראו בסקרים שרוב הציבור מבין שמדובר בעלילת דם נגד נתניהו. כלומר, הכל פוליטיקה. אני חייב להגיד לכם, אני רק 5-6 שנים בתקשורת, אמיתי, זה עדיין מזעזע אותי, הציניות של האנשים האלה, להאשים את ראש הממשלה שלנו בבגידה,
אחרי כל מה שהוא תרם לפתחון ישראל, ולהצלחת ישראל, ולשלום של ישראל, ולכלכלה של ישראל, ברוך השם הגס בחוץ, ובסוף, דברי הבל הם אומרים. ולכן לפיד עכשיו, במקום להתגרות, ולהקים את המחנה הליכודי, ולהוציא אותו לרחובות, הוא מתחבס לביידן ושותק, אל תיתנו לו לעבוד עליכם. אל תשבו בבית ותהיו אדישים. אוקיי. למפלגת סבל, אדון ריקלי, למפלגת סבל, מה זה? שר בנט לפיד, כנראה ליברמן. למפלגת סבל, ראשי תיבות נחמדים, דניאלה חרמון. היא עשתה שילוב של המפלגות שר ליברמן ובנט. אוקיי. כל הקטע של הציונות הדתית היא להשתלב בחברה ולא להתבדל בחברה. אומר שמואל צמח. שמואל צמח, אני לא חושב שהציונות הדתית צריכה להתבדל מהחברה. אנחנו חלק מהחברה הישראלית. אני כן חושב שהציונות הדתית צריכה לנסות לאתגר את החברה הישראלית עם אמירות ערכיות, עם מעשים ערכיים, עם אתגור, עם משהו. כשנפתלי בנט קורא לסמוטריץ' משק דת, מה הוא בעצם אומר? תורידו את הראש ציונות דתית, תוותרו, תשתלבו, תוותרו על הכל. זה חזרה על המשפט המזעזע שהיה באירופה. היה יהודי בביתך, נגמר? היה יהודי בביתך ואדם בצדך. אני צריך לסיים. אוקיי, חברים, תודה רבה לכם. פשוט אני לא שומע כלום באוזנייה. זה באמת היה קצר ומהיר. מצטער שלא עניתי לכל השאלות שלכם. תודה רבה לכם שהייתם איתי. ערב טוב, להתראות. ותצאו להצביע ביום הבחירות. לא להישאר בבית.